פילוסוף הוא אדם שיוצר רעיונות בדבר מהות החיים ואיך לחיות נכון, איך לחיות בכבוד, איך לחשוב, למה לחיות ומה לעשות עם החיים. פילוסוף מלמד בעל פה ובכתב בני אדם את עקרונות העולם והחיים על פי השקפתו ולמען תועלת החברה. לאורך ההיסטוריה היו פילוסופים רבים שהשפיעו עמוקות על בני דורם. חלקם פעלו בזמנם, אבל ההשפעה שלהם הגיעה דורות אחריהם דרך הכתבים שלהם והתלמידים שלהם. אנו מכירים שמות רבים, כמו זה של אריסטו, שלימד את תורת המדינה ואת תורת החברה, או את שמו של אפלטון. שמענו כולנו על סוקרטס, או על פרוטגורס, שאמר, האדם הוא קנה המידה לכל הדברים. חלקנו שמענו על הרודוטוס, אבי ההיסטוריה. גם על פילוסופים מהמזרח, כמו קונפוציוס, או בודהה. רבים שמעו על דקארט ועל משפט שלו, אני חושב, משמע אני קיים. שמות כמו שפינוזה או ניטשה, שהאמין ברעיון הפילוסופי של העל אדם. שמות רבים יש לאותם הוגי רעיונות. האם יש פילוסוף אחד שהוא כה גדול וכה משפיע בדבריו וכתביו, שעיצב את העולם יותר מכל השאר? אכן יש. שמו אינו ידוע, אך הכינוי שלו הוא הדויטרונומיסט, וההשפעה שלו על העולם היא מכרעת ובלתי ניתנת לשינוי. אנחנו לא יודעים איך הוא נראה, ואפילו אם הוא היה אדם אחד או שם הקובץ של אנשים שחיו באותו הזמן. הדויטרונומיסט הוא למעשה האדם שהעלה את כל ספרי המלכים והנביאים על כתב, ויצר את התנ"ך לספר אחד. הוא חי בערך במאות השביעית או השישית לפני הספירה. עיר פעילותו הייתה ירושלים בתקופת המלך יושעיהו או המלך צדקיהו. הוא הגיע ממעמד הכהנים של בית המקדש. כחלק מעבודתו הוא העתיק את כתבי ההיסטוריה של עם ישראל ואת כתבי הנביאים ועבד בפולחן לאלוהי ישראל. כך הוא היה בקיא בכל הדברים הללו. הוא היה מאמין אדוק באלוהי ישראל וראה את כל העולם וכל מה שקורה סביב חוקי האל. תמצית השקפתו הייתה כזאת: הדויטרונומיסט ידע כי 1000 שנים לפניו אלוהים נתן לעם ישראל במעמד הר סיני את חוקיו וקראת איתם ברית שהם יסגדו רק לו, ילכו לפי החוקים שלו ויחריטו כל עבודת אלילים, והוא בתמורה ישמור עליהם ויעניק לעם ישראל שגשוג. הדויטרונומיסט מספר כי לאורך מאות שנים העם נטש פעמים רבות את אלוהיו וסגד לאלוהים אחרים. לכן האל העניש אותם, לא לפני ששלח להם נביא שיזהיר אותם. הוא ידע כי כדי שעם ישראל יחיה בשלום בארצו בעירו, לא יסבול מגלות ויהנה משגשוג ושלווה, הוא חייב לחיות לפי חוקי אלוהים ולהשמיד עבודת אלילים. הוא היה גם היסטוריון וגם פילוסוף, שראה את התפתחות העולם בהווה ובעתיד דרך תגמול ועונש מידי האל. קצת לפני חורבן בית המקדש הראשון, הוא אסף את כל כתבי ההיסטוריה של עם ישראל, את כל הקרוניקות, כל כתבי הנביאים והמלכים ואת חוקי האל, וחיבר אותם לספר אחד ששימש את עם ישראל ועמים אחרים ל-2600 השנים הבאות. קשה להפריז במידת החשיבות של הדויטרונומיסט. במידה והוא לא הקיים, האם היהדות הייתה קיימת? האם הנצרות הייתה מתפתחת? האם האסלאם היה נוצר? סביר להניח שהעולם של היום היה שונה לחלוטין אלמלא אותו אדם. דורות של פילוסופים היו כותבים ויוצרים אחרת, ואנחנו היינו חיים במציאות שונה לחלוטין. הדויטרונומיסט הוא זה שיצר את הספרות הדתית, ולכן הוא הפילוסוף הגדול מכולם.